one and only. סף על ביט של מומי וסמפל של ביגי, שילוב מוצלח דרמה ישראלית דיבגי, תרגיש את התופים פמפום שלך תרעידי, שולטת בי אני סבת מקלדת בידי נגידי דידי. בבא בת לכאן לבד, למה בבא בא עם עוד אחד והוא בבסד, קרפיון היפה אולה סוחה לפה קדימה, מקלפת עוד שכב גדים למנטינה. רוסיה מטורפת שמילים כמו סכינים שולפת, איך שהיא רוקדת היא טורפת מי שבא אולה, הוא קשה אולה, הוא אין שפה אולה, אולה בבא לובה רוסית בריבוע בועה, פעם לא נגעו בה, הבא אולה שלא עלה הולך להם טוב, סקס בגז בטוח פלוס אופציה לאהוב, מרגישים רחוק לאולה ורוקדים קרוב, כי הגוף זורם על המוזיקה ולא יכול לחשוב עוד. ובחוץ השמיים מתכסים בעננים, והרוח עוברת בין הים והברושים, והשמש יורדת ושום אור אינו עולה, והחדר באופל מתמלא. תתחילו לרקוד, תסתכלו על האתיופיות, תתחילו ללמוד עוד מה, איך מזיזים את הגוף ושולחים לבנים בראש כאילו כישוב שוב, את האשכנזיה אולאו עובדת ולומדת מייזה ומזיזה אולאו וואו, גולים על איזה אולאו תבוא עם סבא בית, היית גנבה את ההצגה אולאו והזמן שחלף ואז כאילו לא חלם בחלון מתנועה למולי אותו ענה נפלת אל הבור מאהבה אתה שיקור לא לבן לא שחור אני כאן כמו קפוצ'ינו תוך שנייה גומר הלחם כמו קורין על אלפצ'ינו אדם לאדם זאב אני שואל כי אם כן עכשיו ראש חודש עשי צוות תתחיל להלל אני מדבר אל אנשים בישראל שהם אפתים כי פה מזמן כבר שכחו איך זה להיות אכפתי אבל זה בסדר התרגלתי הרי כאן נולדתי הנה התוצאה למה המציאות הפכה אותי תרדו למטה תשמעו את הדברים זה בא כאן מהרחובות ולא רק דרך לבינים נופל על ישראל כמו טיל קונבנציונלי מול ישנים ולא שווים כמו משחק אתרי או גלי טאק מתקיפים בגל כמו ריקי לכל עניין חם וקיים מוצאים דיין כמו טיקי מה? Le micro, je parlais à ces 100 coups une seconde là. Écoute bien, à tous ces rats du triple système, ces racistes même, à tous ces commerçants de la haine. Putain, ça fait 2000 ans qu'on nous persécute. T'as cru qu'on baissera les bras à un de ces quatre ? Allons, allons ! Ils brûlent nos synagogues, ils vandalisent nos cimetières. Mais je reste là, me voici. Moi je bouge pas, cousin. Tu me cherches ? Viens ici.
הנני,